איזה רמקול, יא אח, תקשיב, לא, דוד, תקשיב. אני פה בגבירות ואין לי קליטה. אני לא הבנתי משהו אחד. אני רוצה כאילו שזה יהיה מסודר דרך שמאי והכל, יעני, לא, אתה יודע, אני לא מחפש קומבינות. אין לך מה ללכת לשמאי, אני מביא אותך למוסך, שיסדרו את זה ושמעו את זה לטובך. זה שאתה לוקח את זה למוסך, שהם יוסיפו דברים שבכלל... איזה דברים, חס וחלילה, זה שמאי יראה את זה, יא אח. אני אשקע, אני לא מחפש קומבינות, דרך ביטוח אני רוצה. אני מכיר את השטויות האלה, אתה רוצה, יש לך אפשרות, אתה רוצה ללכת להפחיד ביטוחים וסיפורים, זה בחר שלך, אני לא מבטיח לך שאתה תהיה מבסוט ותהיה מרווח מזה, בסוף אתה תלם את הכסף לבד. איזה כסף, יא אח, תקשיב, דוד, בוא נעשה סדר שנייה. אני נהגתי ברכב, קרה מה שקרה, שנכנסת בי, דקה, נכנסת בי. אני באתי איתך בטוב, הסברתי לך בטוב, אני לא הולך להפעיל ביטוח על תיקון של 4 שריטות שטותיות כאלה, אז אתה רוצה לעשות ברדק, תעשה מה שבא לך, אני שלחתי לך טלפון של מוסד, של חבר, לך, תסתכל, יטפלו בך, תאמין לי שאתה תהיה מבסוט. כן, אני לא רוצה קומבינות, לא חבר, יש לי ביטוח על הרכב, יש לך ביטוח. יש לך ביטוח על הרכב, יש לי ביטוח על הרכב. אז שחברות ביטוח ישברו את הראש, למה יש ביטוח? למה עושים ביטוח? אני לא לוקח אחריות על הדבר הזה. למה אתה לוקח אחריות? אז דקה, אז אם היית